שאילתה של חבר הכנסת משה זלמן פייגלין. גברתי השרה, אבקש שתעלי לדוכן ואני אזמין את חבר הכנסת השואל מיד. חבר הכנסת משה זלמן פייגלין, רשות הדיבור שלך. שאילתה מספר 45. גברתי השרה, לפני כחודש פרסם משרדך נהלים חדשים ומחמירים המונעים מעשרות אלפי חולים לקבל טיפול שהוכח כיעיל בקנאביס רפואי ופוגעים באלפי חולים שכבר אושר להם טיפול בעבר. רצוני לשאול: 1. כיצד כשרת הבריאות את ממלאת את חובתך לאפשר לכל חולה לקבל את הטיפול הראוי לו? תודה. תודה לחבר הכנסת משה פייגלין. תשיב השרה. כן. מאוד מאוד מעריך אותך, אבל אני חייב לומר שהתשובה שלך מאכזבת בצורה בלתי רגילה. משום שהאמת היא בדיוק הפוכה מכל מה שאמרת. מדוע חולים, לעתים סופניים, שסובלים בצורה שלא תתואר, ואת יודעת את זה כי הם מול ביתך, מדוע בנוסף למחלתם הם נאלצים לשבות רעב כשבוע מול הבית שלך? הכל נפלא, הכל הרבה יותר טוב, מה פתאום עכשיו החליטו לשבות רעב? זה מגוחך. את אומרת שאת לא רוצה שנושא הטיפול בחולים יהפך לבן ערובה לצורך הכנסת הלגליזציה בדלת האחורית. אבל מה שקורה באמת הוא בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. כדי לשמור על הקנאביס מלהגיע לציבור הרחב, מונעים אותו מהחולים. זאת בדיוק המציאות. הסעיף שכרגע יקראת בתקנות החדשות, את תקראת אותו, אני לא צריך לחזור עליו, למטופלים בתחום הכאב, המשמעות שלו היא שקודם נרעיל אותם, לפחות במשך חצי שנה, בחומרים הרבה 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 יותר קשים וממאירים וממכרים מקנאביס, ואחר כך בשלב האחרון שכבר יהיו על הקרשים ממש, אם תעבור שנה ניתן להם להשתמש בזה. ומה אם הוא הולך למות בעוד שנה? וזה הדבר היחיד שיכול לאפשר לו איזה שהם חיים תקינים בתקופה שנותרה. ובכלל, מה פתאום שפקיד, ולא משנה אם הפקיד הזה אני מאפשר לך להמשיך את השאלה בגלל החשיבות של הנושא, למרות שצריך לצמצם את השאלה, אבל באמת הנושא הוא חשוב מאוד ולכן אני מאפשר לך את השאלה. ובכלל, אם רופא מקצועי שמכיר את המטופל לא יושב במגדל השן בירושלים מאחורי סעיפים ופקידים, אלא באמת פגש את החולה ואמר וחתם, הוא צריך טיפול בקנאביס. מי אני, מי את או כל פקיד אחר שמתיימר לתת מזור? הוא משרד הבריאות, הוא נועד להבריא, לא להיות שוטר כנגד חששות אחרים, הוא נועד להבריא. מי אנחנו שנאמר לא, על אף שהרופא פסק, כן, החולה הזה, שאני מכיר אותו ושאני בדקתי אותו, צריך את התרופה הזאת, אני אגיד לא. זה משרד בריאות או משרד משטרה? מה אנחנו?